איך לשפר את הסבולת לבריאה. אז אני אחרי ריצה של חצי שעה, ואני רוצה לדבר איתכם על כמה מדדים. הרבה פעמים אנשים מדברים על דופק. אני כבר התייחסתי לזה בעבר, ואני רוצה להדגיש את זה. אם אתם רוצים לשפר סבולת לבריאה, הבסיס הוא אימון אחד בשבוע מתוך שלושה, לאלה שהם ברמה של, בוא נאמר, בין מ-7, 7.5 דקות ומעלה. שלוש פעמים בשבוע, שלושה אימונים, מצוין. אימון אחד, עצים. מה עושים באימון עצים? עושים לדוגמה אימון אינטרוולים. אינטרוולים של בין 300 ל-1000 מטר. בספר שלי אני נותן דוגמה. בספר הדרך לקרבי. לדוגמה, אם אתם עושים אינטרוול של 300 מטר, אתם עושים חמישה קטעים, שבכל אחד מהקטעים אתם רצים 90% מהכוח, לא ספרינט הכל, 90%, נחים 2 עד 3 דקות, חוזרים איזה כפול 5. אימון עצים מעולה. אפשר לעשות את זה גם בתצורה של 1000 מטר. ב-1000 מטר אנחנו נעשה 3 קטעים של 1000, שבין לבין 3 דקות מנוחה והתאוששות. זה דוגמה לאימון אחד עצים בשבוע שחשוב לעשות. שאר האימונים, שני אימונים, אימונים אירובים, שבהם אתם רצים על דופק תת מרבי. זה המונח המקצועי. מה זה תת מרבי? אז מי שלומד בקורסים בווינגייט, מקומות אחרים, תואר ראשון, לומד שבכדי להבין מה הדופק שלך, אתה צריך לחשב את המספר 220 פחות הגיל. נגיד, אם אתם בני 18-20, אז 220 פחות 18-20 זה יוצא 200. ומהמספר 200 אנחנו לוקחים בין 60% ל-80%. זה אומר בין 120 ל-160 פעימות. זה הקצב שאתם צריכים לרוץ, בשאיפה להגיע למרחקים של 30 דקות ריצה. עכשיו, שימו לב, אתם לא רצים לפי הדופק, למה? ופה נכנס הניסיון, זה מה שנקרא האומנות שבאימון, כי בתיאוריה אתה לומד, אתה יכול להגיד לחניכים, תמדדו דופק, תרוצו על 140-150. אבל בני נוער בגיל תיכון, בדרך כלל הדופק שלהם גבוה מדי, גבוה לא מדי, גבוה יותר. ולכן מה שקורה, הם רצים על דופק 150 וזה דופק מאוד נמוך. לכן המדד שאני רוצה שתכניסו לראש, מדד שנקרא RPE. מה זה RPE? ראשי תיבות, Rating of Perceived Exertion. מה זה אומר? הערכת היכולת הגופנית. אגב, תחשבו שאם אכלתם ארוחה רצינית, ועכשיו אתם יוצאים לרוץ, והדופק שלכם 120, תרגישו לא טוב, נכון? כי אכלתם. לכן, המדד הנכון זה התחושה שלך. איך אתה מרגיש? אנחנו מרגישים טוב, אנחנו רצים בקצב מתאים לנו. איך עושים את זה? קצב בין 1 ל-10. 1 זה קל, קל, קל מאוד. 10 זה קריאה תחת. אתם צריכים להרגיע לרוץ 7-8. מה המדד לזה? שאתם יכולים גם לדבר תוך כדי. לא לתת נאום, אבל להכניס משפט. לרוץ עם חבר ותוך כדי לדבר. עבודה כזאת של 20 דקות, ואחרי שאתם כבר מגיעים ליכולת, אחרי חודש, חודשיים של אימון, אפשר לעלות, להגיע ל-30 דקות אימון, זה עבודה לפיתוח סבולת לבריאה מעולה. שני אימונים כאלה ועוד אימון אינטרוולים או אינטרוולים ארוכים, סוגר לכם את הפינה ואתם יודעים איך לעבוד. אמרתי ואני חוזר על זה, אני פותח קבוצה חדשה לכל מי שהולך למכינות, שנת שירות, ישיבות, כל מי שלא יכול להגיע אלינו באופן קבוע, אבל רוצה את הליווי והעצות שלי, לפחות פעם בשבוע לאימון ומאחורי הקלעים, מוזמן פה להיכנס לוואטסאפ ואני אשלח לכם את הפרטים. תתאמנו טוב ומקצועי, אל תזיקו על עצמכם. אני כל הזמן שומע בני נוער שעושים דברים ובסוף מגיעים לפציעות. תעבדו מקצועית. יאללה, מי שעדיין לא עשה סאבסקרייב מוזמן לעשות, תנו לייק ולשתף. אני אחרי הריצה שלי, יהיה זמן לשתות ולהירגע. ביי ביי.